כאן ארטיסטה וזוהי ביקורת הסרטים הראשונה שלי. בואו נדבר על ונום. ונום התחיל כגוש נזלת שחור שספיידרמן קיבל ממכונת משקאות חייזרית כדי להחליף את החליפה הקרועה שלו. הסליים השחור העניק לספיידי יכולות מוגברות כמו שינוי מראה והסוואה, כוחות מחוזקים, מלאי בלתי נדלה של קורים ומצבי רוח משתנים. פיטר גילה שהחליפה הייתה לוקחת את הגוף שלו לסיובי דאווין בשעות הקטנות של הלילה וקורעת את העיר. אז הוא קפץ לבקר את המשפחה הראשונה של מארוול, ארבעת המופלאים, שם ריד ריצ'רדס מצא איך ניתן להפריד בין ספיידי וסליימי. Meanwhile. בחלק אחר של העיר, כתב מצליח בשם אדי ברוק, מאמין שהשיג את כתבת חייו כשהצליח לחשוף ולקבל עדות ראשונה מפושע בשם אוכל החטאים. לאחר שהכתבה התפרסמה, ספיידי עצר את אוכל החטאים האמיתי, ואדי והכתבה שלו בוטלו כלא היו. ברוק מצא את עצמו בכנסייה, בדיוק בזמן שספיידרמן נפרד מהחליפה השחורה לכל צלילי הפעמון. הסליים השחור מצא את דרכו אל אדי, ושניהם מצאו מחנה משותף בסינתה מעזה לטובי הקורים. יחד כישות אחת הכריזו, אנחנו ונום. זהו סיפור המקור מהקומיקס, אבל בסרט האחרון מבית סוני, שקיים ביקום הסינמטי של ספיידרמן, אבל בשום פנים ואופן לא קשור ליקום של מארוול תחת קווין פייגי, המלך. ספיידי לא מופיע בסיפור בכלל. אקדים ואומר שלא האמנתי שסיפור מקור של ונום יכול להתקיים ללא ספיידרמן, אבל ניקיתי את הראש ונכנסתי לסרט. אם לא ראיתם את הסרט, ללא ספוילר אוכל לומר שהסרט לעתיד ייזכר כסרט כל כך רע שהוא טוב. סרט שרואים אותו כדי לחבוט את המוח וליהנות מהנסיעה. והנסיעה מאוד מענה. אבל הכי חשוב שצריך לראות את הסרט כדי להבין אם הוא עובד בשבילכם או לא. וזה נכון לגבי כל סרט. אז לכו תראו ותחזרו לפה אחר כך. ועכשיו לספוילר. תום הרדי המוצק, שהביא לנו תפקידי מפתח כמו ביין ומקס הנרגז. כי זוהם הוא לא היה. הוא מביא עוד תפקיד מופתי. באמת. כאדי ברוק. כוכב תוכנית החדשות, המופע של אדי ברוק. כתב עם ביצים של יען, אבל אולי גם שכל. הוא קופץ ראש לרעיון לא מבושל, ומשלם על כך במשרתו. פתאום קופצים חצי שנה קדימה, ואדי מקבל שיחה מסתורית, והזדמנות לסיים את הכתבה של חייו. שם הוא... נחדר. על ידי טפיל סימביוטי, והסרט הופך לקומדיה של טעויות. הסרט מאוד מצחיק. אבל גם לוקח את עצמו לפעמים ברצינות יתרה. אז המסר שאנחנו מקבלים טיפה מעורבב. כאילו הדמויות והעלילה מורכבות מכמה חזונות שונים. האם אנחנו צופים בסרט לילדים בדיחות קאקי? או סרט סלאשר מדמם? האם זו קומדיה רומנטית? את הסרט ביים רובן פליישר, שבירך אותנו ביצירת המופת, זומבילנד. שם הוא שמר על טון אחיד של קומדיה ודרמה וסלאפסטיק ואקשן שהשתלבו בצורה מדהימה וייחודית. היחיד בסרט הזה, שהיה אחיד יחד עם הבמאי, היה הרדי עצמו. הוא התמסר לתפקיד ועשה בחירות כיפיות ומעניינות, גם כאדי וגם כוונום שאותו הוא גם דובר. הסרט לא הרגיש לי ארוך, גם כי זמן הריצה שלו עמד קרוב לשעה וחצי, לא כולל סצנות שאחרי הכתוביות. וגם כי למרות הטונים המתנגשים, הוא היה מעניין. היו כמה הזדמנויות מוחמצות כמו ארנב סימביוטי או כלב סימביוטי, והיו כמה סוכריות לעיניים כמו שי ונום. כן כן, יש אחת כזו, והמראה נאמן לקומיקס בדיוק. המראה של ונום ואופן התנועה שלו ושהסימביוטים האחרים היו מושלמים. פירוש מעולה של דפי הקומיקס. אבל איכות האפקטים נעה לעתים בין איכותית למגורענת. היה שוט שהחזיר אותי לספון של 1997, וסצנת קרב אחת שהחזירה אותי לרובוטריקים של מייקל ביי, רחמנה ליצלן. הקרב הסופי היה חגיגת CGI, אך היקף הסצנה היה קטן, וללא צבאות חסרי פנים או חולצות אדומות. ואפילו פגשנו את סטנלי כפרה עליו לסיום סיום. עוד הערה קטנה נוספת. המתרגם של הסרט צריך שיעור בעברית. אחרי הכתוביות קיבלנו שתי סוכריות. עוד גיבור מזומבילנד, וודי הרלסון עם פאה של סייד שואו בוב. מצייר על קירות התא בדם כשאדי בא לראיין אותו, ומכריז בזאת שיהיה קארנג'. מודה שכשיצאתי מהסרט הרגשתי שאת הדמות הזאת לא נראה, כי לא נקבל המשך לסרט כזה הזוי. אבל האינטרנט והעולם קיבלו את הסרט בזרועות פתוחות, אז הכל פתוח. הקטע השני היה הצצה ארוכה לסרט האנימציה של מיילס מוראלס שייצא בקרוב ויפתח את הדלת ליקום מלא באנשי הקווי שוני ומשוני. לסיכום, הסרט בהחלט שווה צפייה, כי הומור והנאה הוא דבר מאוד אישי ורגשי, אז לכו לראות. מהסרט יצאתי בתחושה קצת קרירה, אבל לאחר שחשבתי עליו וכשהתכוננתי לביקורת הרגשתי שלסרט מגיע לפחות ציון של 6.5 מתוך 5 סליים. זוהי הביקורת הראשונה שלי אי פעם, גם בעולם התוכן וגם בערוץ שלי. בבקשה כתבו לי אם נהנתם ומה הייתם רוצים שישנה או אוסיף, בזכותכם יהיה יותר מעניין והרבה הרבה יותר משעשע.
את הציור ששימש כרקע לביקורת ניתן לרכוש כפרינט בגדלים שונים, אם תפגשו אותי בכנסים ואירועי חתימות ובקומיקסיות. בשבוע הבא, ב-26 לעשירי בדיזינגוף סנטר, יש אירוע בשם קומיק פסט, שזה כמו יום קומיקס חינם לייט. שם יחולקו חוברות מיוחדות לבעי האירוע והאמנים יתארחו בקומיקסיות ויצערו לקהל. אני אהיה עם שולחן משלי בגשר עגבניה. ואם תוכלו, שתפו את הסרטון. פרגנו בלייק, הרשמו לערוץ, ואם אתם רוצים להישאר מעודכנים, לחצו על הפעמון. בואו לבקר אותי באינסטגרם או בפייסבוק. כל הכישורים המתאימים בתיאור הסרטון. אם אתם רוצים שיחסי סרטים או סדרות, ישנים או חדשים, גיקים או סתם, הציעו לי ואולי אעשה את זה. תודה ולהתראות, אני ארטיסטה, אוהב המון.